ואז... ואז אריאל הני, ואז... Kiss me, honey, honey, kiss me. יוניקלו, היי, שלום. מה זה, יוניקלו? כמו יוניקלו. לא, הג'קט הזה. חולצות פולו מידות גדולות. פולו עם הצווארון. 4XL, עם צווארון. ארוך? קצר עם צווארון, יש? 4XL. 4XL. כן, עם צווארון. את לא... שחור, השחור נראה יפה. השחור הזה. כן, לא, לא אפור. שלא אגידו אני אל איראן חולצה אפורה. אני חושב שזה 4. כמה XL? 5? 4, 5, זה גם טוב. לוק, that's nice, כמה זה עולה? זה מחיר אני לא יודעת, תכף בא בלב. לוק, it's look nice. Yeah, it's big, it's enough. And it look nice. זה גם, וואו, this is nice also. 5XL. זה אותו דבר, אבל אתה יודע, אם אתה רוצה. כן. טוב, אם תעשו מחיר טוב, אני אקנה הרבה. זה יפה. כן. זה בינתיים. יש כזה את התכלת פסים הזה, מה, איזה גודל זה? לא, הקצרים פה. עכשיו, אם יש במקום אחר... אוקיי, מתי הוא חוזר? אפור, אתה לא רוצה? לא, נראה טוב. אני צריך משהו לרענות עבודה, לפגישות חשובות, זה יפה, זה... זה ממש יפה, אבל חבל שאתם לא מסמנים מחירים. זה גדול מאוד. גדול מאוד. חבל שאתם לא מסמנים מחירים, צריכים לשאול. זה כבר זהו, סוף העונה. עד עכשיו היה מחירים. הנה הוא בא. אלה מידות הגדולות, כמה זה? 40, 54. זה 55. מה 55? שקל. שיותר זול, אתה לא יכול לעשות את הנחה? יש שם בלי צווארון אם יוצא יותר זול. לא, בלי צווארון. אם אני קונה כמות גדולה, אתה יכול לעשות לי ב-50 לפחות נגיד? לא, נעשה לך. אוקיי, אז זה... זה... מזה אני אקח, מזה אני רוצה עוד. מזה? כן. מידה. לא, שחור, שחור, כן. זה יפה. אני רק עם דוד חולצה, זה כולם אותו צורה, אותו מידה? בוא נראה. זה חברה שונה. טוב, זה חברה שונה. אז את זה אני עם דוד. זה וזה אותו דבר. זה טיפה יותר גדול מאלה. עם דוד את זה. רגע, זה 5XL? זה 5, כן. 54. זה כבר 6. טוב. הוא לא גדול, תמדוד, נראה. אוקיי. בא לך למדוד. כן, כן, תודה. אני אכנס. ריקה. היא יצאה החוצה. Can you hold my bag? It's written that I'm forbidden to get inside with the bag. טוב.
Yeah, it's okay. I think it's okay. Yeah, it fits you. Yeah, I like it. Yeah, yeah, I take it. And they're all the same size? אז זה... יש מראה? כן, הנה. איפה שיהיה? יפה. Yeah, I like it, I like it. And they're all the same size? אז זה אמרת... זה בדיוק אותו דבר. אוקיי. זה אולי קצת יותר גדול. זה יותר גדול? Yeah, it's too big for you. No. Too big. ויש את זה, אתה רוצה תמדוד גם אותי. כן, זה נראה קטן קצת. זה כמה אקסם. You compare this one and this one. You don't need to... או לא. Take that out and you compare. או לא. Okay. This one is the same. It's the same. But only this one is a little bit bigger. Yeah, it's big for him. And this one, if he wants to try it on. It's big, too big. Yeah, it's a bit chica. Also, yes. Yeah, I think so. I asked. Yes. Okay. Yeah, I don't have this. You don't have a smaller size? This size is it? אז מזה במידה הזאת יש עוד? יש את זה או בצור זה אותו גודל? זה טיפה יותר גדול. אז יש כזה בדיוק אותו גודל? לא, יש פה רק עוד אחד. זה same size? זה קצת Yeah, I told you it's smaller. לא, זה יותר מדי קטן. לא, זה יותר, זה בדיוק עליי. זה בדיוק יושב עליי בו, אם יש מזה, אבל זה, this is bigger. לא, this one is the same. זה אותו דבר, זה bigger. אוקיי, אז כזה, קצת יותר קטן. No, anyway, it's the same, the same. כן, but this is bigger. לא, אז שיהיה, it's okay that it's a bit bigger. בסדר, ניקח גם את זה. No, it's too big. Too big. אז כזה, אז כזה בדיוק בצורה הזאת ובצבע הזה. No, but this is bigger. You don't need a bigger. No, I want the same, like this, the same size. The same size, yeah. So you take this too. And this is different color. It's the same size. I look better. So you want only one? No, I want more of this. יש עוד כזאת? No? Okay, so we take those two. But this one is my favorite. This one you don't like? I like. But this one is look better, look. Those strips. So we take only one if you want. No, no. This one is... What? It's also nice. Classy. No, it's also nice. Okay. You can do them in 100? In 105. It's good. Okay. You're in the shower? Yes, in the shower.
כן. תודה אחי. תודה רבה, תודה לך. כל טוב. תתחזק. תודה, אחלה חולצות. תודה. Let's go to other shop there.